אז מה קורה חברים, כאן דוד הגבר בעוד סרטון מטורף, והיום אנחנו נעשה שילובים שונים של אוכל. אני אתן לכם כמה דוגמאות. לדוגמה, אנחנו נאכל כמו ביצת עין עם סוכר, או מים עם מלח ועם פלפל, כל מיני שילובים מגעילים. ובואו נתחיל. טוב, אנחנו נתחיל, אני לא אכין ביצת עין, אנחנו ננסה בשר בקר עם קורנפלקס. זה יהיה השילוב הראשון. הבשר בקר אצלנו כבר מוכן, אנחנו נעשה את זה בסוף הסרטון, זאת היא העבודה. ואחותי עוד מעט תצטרף, אז אל תספרו לה. טוב, אז אחותי הגיעה עכשיו, תגידו לה שלום, היא הרגע קמה משינה. הנה היא יודעת שאני מצלם, והיא רק עכשיו קמה, צחצחה שיניים, הכל טוב. טוב, אז אנחנו נעשה היום סרטון על שילובים מגעילים. אני אתן לך דוגמה לשילוב מגעיל ראשון שאנחנו נעשה. אנחנו ניקח תזכרי, גם את צריכה לטעום את זה, לא רק אני. אני לא יכולה עדיין. אנחנו ננסה לעשות שילוב כזה. לחם עם מלח. לא, זה מגעיל. נכון, שילובים מגעילים. טוב, נעשה את זה באחד לפני האחרון. אז מה שאנחנו נעשה זה דבר כזה. טוב, אז מה שאנחנו נעשה זה דבר כזה. בצל, סתם. בצל זה לא אכיל ככה. אני לא יודע מה נעשה כשילוב ראשון. טוב, אז כשנמצא משהו נחזור אליכם. טוב, אז השילוב הראשון שאנחנו נעשה זה נקניק עם סוכר. אני אביא את זה לשולחן ונחזור אליכם. טוב חברים, אני רק מבקשת תירשמו לערוץ של דוד הגבר וקרן קשת, ונמשיך עוד מעט. טוב, אז הנה זה הנקניק וזה הסוכר. אולי התבלבלת. זפקה של סוכר. אני אביא סוכר רגיל ואני אחזור. טוב, אז חברים, הבאתי את הסוכר עכשיו הרגיל, והבאתי כמובן את לא בא לי. את חייבת. לא. אל תחשבי שאני סתם אצרף אותך סרטון ושתעשי כלום ותשבי. אני אעשה כלום בשב. נכון, אני אעשה משהו, אני אשב ולא אעשה כלום. אבל זה לא עוזר לי בשום צורה שהיא. יופי, תאכל אותה, אני לא. את חייבת, תמר, יאללה. לא, הפה שלי סגור. אין, די, תמר. תכבדי את הסרטון, תתנהגי יפה. ורק אם נגיע ל10,000 לייקים בערוץ של דוד הגבר וקרן קשת, נעשה סרטון. זה נראה גואלי ברמות על. איך? אנחנו נעשה חצי, אני לא רוצה לאכול אחד שלם כזה. חייב. אל תיתן לי את הגדול, את זה אני רוצה. אני את זה. לא, אז תחתוך לי חצי קטן. טוב. לא, צריכה לאכול את זה עם סוכר, מה הקטע? זה טעים ככה. איך. טוב, די תמר, אבל למה את שמה? ככה. אוקיי. שימי כאן. לא מלא, די, לא מלא סוכר. גם אני שם ככה, קמצוץ. זה לא קמצוץ, זה מלא. שים טיפה. זה שלך, אתה זוכר? תביא לי. לא מלא, לא. שמתי לך כמו שלי. וזה? לא! שמתי לי עוד ביד. אוקיי. די, מה? תביאי את שלך, די, תמר. אני אוכלת. איך. זה שילוב מגעיל ברמות על. איך, אפילו לא בא לי לאכול את זה. טוב, תטעם ראשון. רגע, בוא נגמור עם זה. מטעם בחצי הזה עם הסוכר, הנה.
כן, גם אני, הנה. טעים? לא, תקשיב, אני חייב לבוא. טוב, דוד. אסור, זה החוקים. זה החוקים. היי! תמר, זה לא חלי. זה לא חצי של הסוכר כמוני. זה חצי. הנה, תאכלי מכאן. תסגרי. אכלתי, זה לא רחב, זה אכלתי. וואי. זהו, אני לא יכולה, אני מפסידה. השילוב המגעיל הבא יהיה בשר בקר ושוקולד מהיר. אנחנו נחזור אליכם שזה יהיה מוכן. טוב חברים, במקום בשר בקר אז שמנו שוקולד ואוריו. כי אנחנו צריכים לשמור, שכחתי מזה, וזה חשוב. קודם לא שכח, קודם אבל שהיינו עכשיו יכולים לאכול רק שוקולד, זהו. מה הקטע? אבל זה לא שילוב מגעיל. תמר! שמרי את זה לאורז. אני מביא צלחת לכל אחת, ושזה יהיה מוכן. זה יהפוך לאורז שוקולד. בזמן שאחותי מביאה כפות, אני מבקש מכם להירשם לערוץ, להפיץ את הפעמון ולתת בלייק. כי זה עוזר לי הרבה מאוד. בקיצור, אתם יודעים מה התכוונתי. תרשמו לי בתגובות למטה איזה תוכן אתם רוצים שאני אעשה בסרטון הבא. טוב, אז הבאנו מזלגות, לא מצאנו כפות. רגע, אופס, סליחה, דוד, אני סותמת את האוזן. סתמי את הפה, סתמי את האף. סתמי את הפה. מזוזי. לא, אל תשתי, זה למצב חירום. תשתי. אוקיי, קחי את המזלג שלך. לא! אל תשברי, זה להרוס את כל האורז גם למשפחה. קחי כפית שלמה. לא! מה זה תמר? מה אחרה זה? הנה כאן. צריכה לשים כפית שלמה. די! כפית כזאת כמו גברה. די תמר, זה סתם אורז. ככה. כפית שלמה. אנחנו מזלג שלם. שימי, כן, זהו. אני אקל עלייך קצת. נשים את השוקולד. לא בא לי, נו, זה יהפוך לאורז שוקולד. די! הנה תראו. וואי, איזה בלגנים! תראי, זה מסדר. למה לכל סרטון מסתומרת? אוקיי. אוי. דווקא? רגע, חכו. את חייבת. יאללה, אני אחרייך. לאכול? רק בגלל שעשית לי קודם את זה, אין בעיה. אני איתך. די! רק בגלל שקודם עשית לי את זה. מה עשיתי? שלא נגסת את זה עם הסוכר. רק בגלל שעשית לי את זה קודם. היי, נגסתי. לא נגעת בחלק של הסוכר, עם הנקניק נגעת. תאכל כבר! נו, תמר! איך? לבלוע. אני יורדת את זה. לא, זה האתגר. אם לא אתה תיפסל מהאתגר. להיפסל? ייגמר אחר כך האתגר? לא. אני רוצה סרטון ארוך וכיפי. טוב, אז אל תירק את זה. לא כבר, תבלע. דווקא מרגישים יותר טוב של השוקולד.
אני הרגשתי הרבה יותר טוב שיש שוקולד ולא קרוב מזה. אני גם זה, וזה טוב. עדיף מאשר. השילוב הבא יהיה דבר כזה. רגע, אנחנו נחזיר את כל הדברים, תמר תנקד בינתיים כאן, רק שנחתי על זה שיש כאן, ואני אביא את השילוב הבא. השילוב הבא זה פרי מגעיל, לא, לא, אנחנו נביא מלפפון. איך, זה לא פרי, אמרת פרי. נכון, אז נביא אגס. לא יודע, פרי שיש. איקס, אגס זה דוחה, כולם שונאים. לא, אגס זה טעים. אנחנו נביא סתם איזה פרי שיש לנו. אפרסמון, זה מגעיל. די, תמר. אנחנו נביא סתם איזה פרי שיש לנו, ונשים אותו עם משהו מגעיל. גבינה. לא! שזה יהיה מוכן. אנחנו נתערב. טוב, אז חברים, אין לנו את מה שאמרנו קודם. אנחנו נעשה תירס גמדי וגבינה, שזה אחד הדברים שאני ותמר הכי שונאים בעולם. אני בכלל שונא תירס גמדי. ואנחנו נחזור אליכם. הנה התירס, אנחנו רק נביא את הגבינה ונחזור. טוב, אז חברים, אנחנו שמים גבינה מגעילה. נצטרך צלחת מגעילה. נו זהו, כמה זמן לי? כמה שיותר מגעיל. די, תמר, שימי גם לך הרבה. כן. יאללה, זהו. תחזירי הכל למקרר. ומה הכפות? זהו, עזבי, לא צריך אותם. עכשיו תחזירי הכל. אומייגאד. איזה מגעיל זה הגבינה. סליחה. רגע, התירס פתוח. הוא צריך להיות ככה, שפותחים אותו. טוב, בוא נחכה פה. די. טוב. או. רגע, אני אכין את הטלפון יש. איזה חוקים ברוכה. אוקיי, יחסי. אני לא מאמינה שאני אוכלת תירס גמדי. תראה איזה מצחיק הוא. תירס גמדי, שמתי אותו עם גבינה הרבה. זהו, אני שונא את זה כל כך. שימי, לא שימי, עוד שאני גם אעשה לך את זה בפעם הבאה. עוד, כמוני, ככה, על הכל. זהו, כמוני בדיוק. תאכלי. תאכל אתה, אני עשיתי בפעם הקודמת. תאכל. לא! די! זה כבר כמה זמן. איך? ביי, כי אני יורק את זה. לא, אתה תיפסל. זה מלוח רצח. אני דווקא אהבתי. את לא אכלת בכלל! תני ביס שלם. פאק? what the fuck? מה? איך את אוהבת לבנה? זרקי את הכל לפח. זה השילוב האחרון יהיה. זה השילוב האחרון לסרטון. השילוב הכי מגעיל כאן מכולם. אנחנו נביא בשר בקר. נשים אותו עם שוקולד. לא עם שוקולד. לא. עם קרון, כן, לא. אנחנו נשים גלידה עם מלח ופלפל. לא פלפל, מלח. תמר, תזרקי הכל, אני אוכל להביא את הגלידה. ואנחנו נחזור אליכם. אפשר עוד תירס גמדי? כן. מוזרה. אני אביא את הגלידה, אני מקווה שהיא לא תאהב את הדבר המוזר הזה, כי אנחנו קצת מוזרה. היא אוהבת דברים הזויים לי. טוב, חברים יקרים, קרה כבר כמה פעמים בסרטון.
תרשמו בתגובות. תלמדו. תספרו כמה פעמים הפלנו את זה. תספרו כמה פעמים בסרטון. הפלנו את זה. ומי שירשום הכי מהר בתגובות יזכה ולבוא אלינו לארוחת שישי. ממש לא. הוא יקבל מאיתנו לב. לא. כן. אנחנו נתייג אותו ואנחנו נשחק איתו משחק פורטנייט כיף. איך אני איתכם? יאללה. אבל זה רק אם תרשמו. אתם צריכים לרשום, לעבור על כל הסרטון ולדעת. ואם תרשמו גלידה מנושקת, תקבלו מדוד לב. טוב. גלידה מנושקת, אל תשכחו. טוב, אז הנה הגלידה שלנו. וחלק עשינו המלח. תקחי אחד. קחי לך כף. אני ככה, אבל... אני אוהבת גלידה. יש מישהו שלא אוהב? מי שאוהב גלידה שירשום בתגובות. נכון. טוב, אז הנה המלח. לא רק. את אוכלת ראשונה. ראשון. אני פעם קודמת אחת. אני רוצה מכאן. כן, גם אני אעשית. יאללה, קחי ביס. לא, מהצד הזה תמר. לא, מהצד השני. לא, די. אז את אוכלת את הכל. כן. את הכל. איך? זה לא החלק האמיתי, תאכלי את כל הכף, גם אני אוכל את הכל. נו, הכל. יאללה, סיימתי עם זה מהר, גם אני אסיים עם זה מהר. עוד. לא, תמר, אחרי זה. הפעם מלא לא מלח. אני אוכל רק את החלק כזה. לא! הכל. איזה באסה. למה אמרתי? תביא לי עוד מלח. חי בסרט. וגלידה? זה דווקא טעים. יש לי אחות הזויה נראה לי. עוד! אני רעבה. מה? הכל! עוד ביס אתה תפסיד באתגר. אתה רוצה להפסיד או לנצח? די, תמר! להפסיד או לנצח? טוב, אז חברים, מי שיפסיד עכשיו, זה הסיבוב האחרון, ומי שינצח, אני לא יודעת מה יוקר. דוד יבחר. טוב, אז חברים, זה הסרטון להיום, מקווים מאוד שנהנתם. ועד אז... לא, אבל היה